Lamponim shal hashbish darutim tu shel ketef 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 ach eineni margish shum ketef vadelut kisham kol pit vekol potel kol pitul hum mevatel yishar klal lehenot mibor baderech kisham luksus aval en sham ketef bichlal ve'al ken nimkirtel לחנות שמנה וכל איש שדר לקנות מכונית מודרנית שנת 26 לא רציני, זה ייקח רק רגע קרה. לא בסדר? אני יודע המכונה? אל תדאג, אני אתקן את זה כבר. אם כן, בואו נסתתר מהרוח. נעלה למעלה. הבית הזה למעלה נראה מתאים. בוא דוד, בית נאה למדי. הנהג אמר שהוא יוכל לסדר עם את משאבת הדלק עד שעה 3. מצוין, אבל הוא אמר באיזה יום. אני כבר כמעט צריך להתייצב במחנה. מה, אתה חייל? כן, שירות פעיל, מילואים. לא, זה רק תחפושת. ואתה? זה אמיתי. גם לי יש זמן רב. אני בטוחה שהמכרים שלי מחכים לי. הם אינם מרבים לצאת בערים. בואו נשכח את הצרות, נעשה שמח. אני מכיר טוב מאוד את הבית הזה. לפני כמה שבועות, בתמרוני הסתיו, קרה לי דבר מוזר מאוד בבית הזה. הכוח הירוק הלך וניצח. הם עלו על הכוח האדום בתכנון שלהם, במודיעין ובאומץ הלב. המפקד שלי ואני היינו ידידים בנפש. תמיד נהג להתייעץ איתי בענייני אסטרטגיה. אסטרטגיה, טקטיקה, מנהיגות, עניין פעוט בשבילי. זה אצלי בדם. הגננת שלי כבר ניבאה לי עתיד של מנהיג. מה שמשונה, שדווקא הכוח האדום הוא מפסיד בזמן שיש לו חייל מצטיין כמוני. אבל אני עוד אראה להם. הקמנו את המטה שלנו בבית העזוב הזה. Thank you.
כן? המפקד, האם היית מאוהב פעם? על כל פנים לא בך, זה בטוח. לא, אני מתכוון אם אהבת פעם באמת חזק. אהה, כמו שאוהבים אימא. לא, לא בדיוק. המפקד, אתה יודע, אתה גבר נאה. אני בטוח שיש לך הבנה בעניינים שבינו לבינה. כמו בסרטים אתה מתכוון. ראו, בחור פוגש נערה, יוצאים, מבלים. כן, כן, זה קרה לי כמה פעמים. ובכן, פגשתי בנערה כזאת, המפקד. מזל טוב. וקבעתי את הפגישה הערב. הערב? פגישה? לך יש פגישה עם זה, אדוני. או, המפקד, חשבתי שיש לך נשמה רומנטית. שמע, אם אני רק אתפוס אותך רגע אחד מחוץ לעמדה, כל הפלוגה תשחק בגולגולת שלך כדורגל, הבנת? שמעון, בוא הנה. כן, אתה. Let's go!